יציאה לפנסיה של חיה, סרט תיעודי. תני לצלם את המקום. רונית, שומעים אותך עכשיו. טוב, עכשיו תגיד שזה מבנה מנהלה. זה מבנה מנהלה, מה זה תגיד? תדברי, ורדה. זה מבנה מנהלה חדש, כאן עם העבדה בשנה האחרונה, נכון? שנתיים. הספיקה לעבוד בבניין החדש. זהו, זה המבנה שפה עם העבדה. המנהלה. חדש, יפה. צן, לא יהיה חשוך? הנה קלה חיה. קלה כבדה. אז מה? כמה שנים עבדת פה חיה? 17 שנים. טוב, זה לא הרבה. יש כאלה שעובדים איזה 30-40 שנה. גם 42. אני הספקתי רק 17. 42 וחצי. איפה הבניין שהתחלת לעבוד זה? צילמנו כבר שם. צילמנו רק מבחוץ. חלק שלנו זה בצד ימין, ושם זה משרד המקום. בסדר גמור, בסדר גמור. אתה לא מפחיד יונאי עם יין. זה נכון. ובכל זאת, אני רוצה לקוות שתעני מהתקופה הזאת, תעני ממשפחתך, ואני רוצה לאחל לך רק בריאות וימים טובים. ואני רוצה להזמין את רבקה מהמחלקה. חיה, לאחר 18 שנה במקום וולקני,
את מסיימת פרק אחד ומתחילה פרק חדש בחיים. במשך השנים הללו למדנו להכירך ולהעריך את מסירותך לעבודה. עם פרישתך אני רוצה לומר לך בשמי ובשם כל עובדי הגזברות תודה רבה. תודה על השנים הרבות בהם לקחת חלק בביצוע העבודה על הצד הטוב ביותר, על ההקפדה, על הדייקנות שגילית. הפרישה מעבודה היא בעצם התחלה חדשה ומרגשת. במקום תקציבים וקרנות מחקר, תחביבים, טיולים, בילוי עם המשפחה. במקום שעות נוספות בעבודה, שעות נוספות של שינה. בהכירנו אותך אנו בטוחים שתדעי לנצל היטב את הזמן ולמלא אותו. היה במשך השנים האלו הפכת להיות חלק בלתי נפרד מאיתנו, ואם תשתך תחסרי לנו. אנחנו מאחלים לך הצלחה בדרכך החדשה, בריאות, נחת, עד 120. קודם נאומי חשוב, קודם נאומי. בשם החוקרים והמל"ג רוצה לברך פרופסור בני רקה. אני אדבר מפה אם לא חמד. אני את חיילי מכיר בעצם מהתקופנים, בעוונותיי קיבלתי הרבה מענקים חיצוניים, ומי שניהל את התקציב של המענקים החיצוניים זה חיילי. ותמיד הייתה מצלצלת בפעמונים לקראת סוף הזמן ובלבבי תקופה, תבוא להסדיר את החשבונות. ואני רוצה להגיד לך מה זאת אומרת להסדיר את החשבונות. אנחנו החוקרים, זה עם מאוד משונת, מוציא את הכסף שבא לו, עושה מה שבא לו בראש, לפי לא בדיוק כמו שהוא כתב בתקציב באופן אוריגינלי, לא בדיוק בכיוון. והיום שאנחנו בהנהלה, איציק יגיד לכם, אנחנו נאבקים עם זה, אבל זוהי דרכו שלנו, זה דרכם של החוקרים. וחיה, בדרך כלל, עשתה את העבודה שלה כך, שהיא ריבעה את המעגל, סדרה את הדוחות, לקחה מפה ומשם, כשאני אומר מפה ומשם, השאילה נתון אחד מפה, והשאילה נתון אחד משם, והגישה את הדוח, מסודר היטב לגוף החיצוני, והחוקר לפעמים לא ידע מאיפה זה בא לו. היא פתרה לו את הבעיה, ואולי קצת השחיתה אותה. אולי קצת קלקלה אותה. אני חושבת שהייתה צריכה להיות קצת יותר קשוחה איתה, אבל היא לא מסוגלת. על הרמה האישית, אני בשנתיים האחרונות יצא לי לעבוד איתה, בעיקר בתחום, שוב פעם, המענקים החיצוניים, ומדי פעם היו בעיות, והבעיות האלה היו בעיות פנימיות, כלומר, בין החוקר לבין ההנהלה, לפעמים בעיות חיצוניות עם הגורם המממן, לפעמים הייתה בעיה עם גוף שלישי. כי יש חלק מהקרנות שבכלל אנחנו מנהלים את הקרן בשביל מסוגלים בחוץ לארץ. והיה צריך לסיים לתת עם חוץ לארץ ולהסביר איך לעשות את הדברים, איך לא לעשות אותם. וחי שוב פעם, בדרך הנעימה שלה והשקטה, הרגיעה גם בפנים, גם בחוץ, וגם עם שגרירות ארצות הברית יש לה קשרים. אני באמת מתפלא שהאיש בשגרירות שהיה צריך לבוא היום לא הגיע, ואני בטוח שהיא תחסר לנו. ואני אומר, הברכה אולי הכי טובה שיש להגיד לבן אדם הוא שמיד אחרי שהוא יזה, מרגישים בצורה חזקה את חסרונו. ומעל הכל, את חברה טובה שלנו הולכת מפה. אני לא ידעתי שניכרתי את בעלה עד שבאתי לנסיבות מצערות, ופתאום אני רואה אותו שם. כשעשית דוקטורט במכון הביולוגי בנס ציונה, הוא היה שכן שלי. והיינו חברים טובים ולא ידעתי בכלל עד שיום אחד. הזדמנתי לראות את שניהם ביחד, ואז הבנתי שבעצם אני מכיר את שני בני הזוג משתי נסיבות שונות. אני יכול רק לאחל כל טוב והרבה הצלחה חיילה. לא נראה אותך. תודה רבה. החלטתי ממש ליד הדלת, החלטתי קודם כל להקריא את מה שכתבנו בצורף למתנה ולהגיד שבדרך כלל במעמד כזה שנפרדים ממישהו חלילה משהו אחר תמיד באמת מעלים את שבחו של האדם וכמה הוא היה טוב וכמה הוא נחמד ואנחנו לפעמים שוכחים בעצם להגיד מילה טובה בזמן אמת כשאדם עושה מעשה טוב ובכלל לעודד אותו כשהוא עובד. אני חושבת שזה הזמן לתת רמז קל לכל האנשים שיגידו גם מילה טובה לעובד כל כך ותיק או כל כך נאמן שעובד כל כך הרבה שנים ולא רק כשהוא פורש.
מכתב בדרך רעי. קודם כל, לי אישית, לי אישית יש היסטוריה ארוכה עם חי, אני הייתי פעם, עבדתי בגזבור, והיינו מאותו צד של המתרס, ועכשיו אני הרבה שנים פה בצד השני, בצד שתמיד דרש ומנדנד ולוחץ, והרגשתי תמיד שבעצם אני מבינה את חיה עם הלחצים שנמצאים, שיש לאנשים שעובדים בגזברות. ואני רק רוצה להודות לך על התקופה הארוכה, על התקופה הארוכה. ומה שכתבנו זה בעצם תודה מיוחדת מהמרכלים הידועים כמנדנדים, על הסבלנות והטיפול האישי, המסור והנאמן, בשינונים, באישורים, בתיקונים ובדיווחים. אצלנו משום מה הכל תמיד בעדיפות עליונה. וכשניסית מדי פעם למחות, עשית זאת כל כך בעדינות, שידענו שתוך שעה בבקשתנו סודרה. מהנשארים עדיין כאן, עם אותם הבעיות, עם אותם הנפשות ועם החתימות. מאחלים לך בריאות והנאה במשך הדרך המרכלית. למעשה אני די ותיקה במכון וולקני. התחלתי את עבודתי במכון בשנת 1955, כשהיה עדיין בחיתולה ונקרא תחנת ניסיונות. כל מחלקת הגזברות מנתה 7 עובדים, מתוכם 2 נשים, אופרה לוסגרטן, לימים מנהלת מחלקת משכורת, ואנוכי. האווירה הייתה מאוד חמה ומשפחתית. עבדנו יחד 3 שנים ויצאתי לחופשת לידה. חזרתי לעבודה רק בשנת 1984, לאחר ש3 ילדיי בגרו, בעזרתה ועידודה של אופרה, ועל כך אני מודה לה מאוד. בינתיים, מכון וולקני גדל והתרחק, וגם הגזברות הפכה לחשבות, שמונה כ-20 עובדים עם רוב נשי. בתחילה עבדתי במחלקת התשלומים, לאחר מכן במחלקת משכורת ולבסוף בהנהלת חשבונות בתפקידי הנוכחי. במשך השנים חלו שינויים. לאון החשב יצא לגמלאות ובמקומו הגיע חני. עובדים פרשו והגיעו חדשים, וכעת הגיע גם מועד פרישתי לגמלאות. על מועד פרישתי לא הרביתי לחשוב ולמעשה הדחקתי את הנושא עד לפני מספר חודשים. במהלך ישיבה שקיימנו עם המרכלים וחלק מחברי הנהלה, דנו במצב הקרנות במימון חו"ל. ולעת הוויכוח טען אברהם ויינר, חיה אמרה לי לרשום כך וכך, וחיה אמרה לי לעשות כך וכך, וחני השיבה לו. ומי יגיד לך מה לעשות בעוד כמה חודשים כשחיה מפרוש לגמלאות? לרגע הסתרר שקט חדר, כולם מופתעים. מה באמת? מתי? כל כך קרוב? ותירזלה בקולה השקט והרגוע אומרת, אבל חיה לה, את יודעת שאת יכולה להמשיך לעבוד עוד 5 שנים עד גיל 65? ואני עונה לה, כן, תירזלה, אני יודעת. רק אז חדר את תודעתי שהמועד באמת קרוב. והשמועה עשתה לכנפיים, ורבים שואלים, מה את מתכוונת לעשות אחרי הפרישה? ומסיעים עצות, אפשר להתנדב, אפשר להירשם לקאנטרי ובכלל, להתחיל לעשות חיים. ואני רק רציתי להמשיך לעבוד, כי אני מאלה שאוהבים לעבוד ונהנים מהעבודה. לפני חודשיים לערך, הכל הפך להיות מוחשי יותר. התחלתי להסתגל לרעיון, הפרישה, לרקום תוכניות ולבחון אפשרויות. ואז, איבדתי שותף אותי היחידה, בתאונה מחרידה, והכל מתכמת אל מול האסון הכבד. מאז אני ממשיכה לנסות להחזיק מעמד ולקוות שיהיה טוב. אני רוצה להודות לחברותיי לעבודה, בחשבות, לחני, שתמכה ועודדה אותי, לראש המינה שנבצר ממנו לבוא היום, אבל אתמול הוא היה ונפרד ממני, לחברי הנהלה, למרכלים, ולכל אלי אמם הייתי בקשרי עבודה, ותודה לכולכם שבאתם להיפרד ממני. תודה. בכל זאת, מסיבת פרידה, אז אנחנו נרים כוסים בכל זאת, ונאחל לך שוב.
כל טוב, הרבה בריאות. כאילו איזה בית מלון. תגיע חברים. ככה. מישהו תפס לך את החדר, חיים. יש לך מפתח, אבי? יש לך מפתח, אבי? כן. אז תגידי, מה את רוצה? מותר להיכנס? מצלם. מצלם. על הכיסא, על הכיסא. שבי על הכיסא שלה. שבי, שבי. לשבת פעם אחרונה על הכיסא. עם הטלפון. למה פעם אחרונה? אתה בלי כיסא. אבא, תצלם לו עם ה... חיים, איזה כל כך מסודר? הלו. איזה משודר. למה אבי אמר שכל פעם אני מבלבלת לו את המוח, השעון לא עובד, אז הוא בא לתקן לי אותו. והנה, זה הדברים שלי. ניילון נשארנו. מה? את הניילון נשארנו כבר אותו. אה, ניילון של השפק הזה. אין לכם פה? הבאנו במיוחד משהו. זה, עכשיו אתם יכולות ל... יראו אתכם בסרט, עכשיו אפשר לדבר גם. אז זהו, תסתכלי טוב לחדר. ותבוא לבקר אותנו. ותבוא לבקר אותנו. בדף הראשון. אל תשכחי אותנו, תבוא לבקר כמו ססון. לא, צילמו אותה על הכיסא. על הכיסא.